מה יש? אני חושבת שכדאי לכם להתגרש. בלי ריבים, בלי בלגנים, וכפול שתיים יותר נותנים אולי את בשבילי. אבישג, פליז, לא עכשיו, טוב? מישהו פה מפחד. אבא שכן מפחד שאימא שלנו תהיה כוכבת. אבל אל תדאג, אבא, אנחנו נדאג לשלוח לך כסף כשאנחנו נהיה באמריקה. יאללה, נצחה אותך למטבח. יש פגישה חשובה תכף. רק אחר הצהריים. את מנהלת לי את הלוז עכשיו? כאילו שיש לך לוז, אימא. קרוב היום לא עושה כלום, בואי. אבישג, דברי יפה לאמא שלך, טוב? גם אתה לא עושה הרבה. כן? אני עובד. במה? אני מתכנן את הפרויקט הבא שלי. אל תיתן לי להפריע לך. גם מה את חושבת ככה, בואי. נו, מה? בואי. בואי, בואי. חשבתי, בואי, אז אשלח לך, בואי. אמא, חביתה את לא את לאחים, בואי. החיות שלי לא שפויות, בואי. לא יודעת אם זה בואי, אז בואי. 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 בואי.